זה שילוב שאפשר למצוא רק בגולן, בתוך בונקר סורי נטוש ואפלולי שבנו המזרח גרמנים בעבור הסורים אי שם בשנות ה-60, מתיישן לו וויסקי כמו בסקוטלנד, אבל כחול לבן. אומרים ישנה ארץ לחופו של ים, ארץ לתפארת טבע ואדם, שם הוויסקי סוף העולם. וואו, טעים מאוד, אבל מטורף. וזה כמה אחוז אלכוהול יש פה? 75 בערך. אנחנו מטפסים לאט לאט. מטפסים. עכשיו זה יהיה מאוד מאוד חם, אבל רק על קצה הלשון. אז באופן כללי, לאט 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 לאט. תשכחו ממה שידעתם על הגולן כחבל היין של ישראל. הדבר הבא מסתתר במזקקות וויסקי שקמות בזו אחר זו לא רחוק מהגבול הסורי. בעצם וויסקי בגולן זה הדבר הבא? זה בסבלנות גדולה מאוד, אבל כן, זה לוקח שנים, זה צריך המון המון סבלנות, וזה לא משהו שמעכשיו להרגע. שלב שלב. לחייך. חם חם חם, בסדר? לאט לאט. מכת אש בפה. נכון. אדמת הבזלת בשילוב עם המים המפורסמים ומזג האוויר המיוחד יוצרים פה ארומה ששום דבר לא משתווה אליה. אחרי שהתמחה בתחום השוקולד לגיורא צ'פלינסקי נכנס ג'וק, וויסקי. אנחנו מחפשים את הוויסקי הישראלי שלנו. אנחנו לא מחפשים לעשות משהו דומה למה שעושים בחול, אלא אנחנו מחפשים את שלנו. ואנחנו באופן כללי מתכוונים לקחת את הוויסקי שלנו ולישן אותו בחביות יין מיין מקומי, כדי שיהיה לנו את החיבור הזה לאדמה. הוא השקיע את מיטב כספו בציוד חדיש, ובתוך חודש ימים הוא יפתח בתוך לול עופות עזוב בעין זיוון את מזקקת הוויסקי, שאחריה יבואו גם מרכז מבקרים ומסעדה. יש לנו אקלים יבש, יש לנו אקלים חם בקיץ, קר בחורף, הרבה שינויים. זה ייתן לו ממש ממש משהו מיוחד ושונה מכל מה שרואים באירופה. חזק. חזק וטוב. תקשיב, לפתוח ככה את הבוקר ולצאת החוצה למזג אוויר שהוא כמו בסקוטלנד, אין יותר טוב מזה. לגמרי, אז כנראה שצריך עוד קצת. לחיים. וכמי שבמשך שנים מתרחק מהמשקה החזק הזה, הנה וידוי קטן. אחרי 6 כוסות בין 10-11 בבוקר, אני חייב להודות, נכבשתי. אני בפנים, עמוק בפנים. חיים.